איתכם, מה קורה? חופש, שעה את בית ספר. מי פה בבית ספר? זיינר כל המורים. השבוע הייתי צריך לבקש משהו מהבית ספר שלמדתי בו, והם לא עזרו לי. זיין על כל הבתי ספר פשוט. זיין על זה. זיין על בתי ספר! כי בסוף תסיימו את זה לא יעזור לכם. רק אקסטרני. זה אותו דבר פשוט. רק אקסטרני. רק אקסטרני. אנחנו עובדים על איפי חדש, התחלנו להחליט אותו כבר. כך הרבה זמן כבר כשהדברים יצאו, אבל זה שיר משם. מה אתה? למה? תקופה קודמת לשואלי נקרא מיתר. תקופה מיתרים פעמיים.